שימו לב, מעכשיו לכל תושב יש הקצבה יומית של 10 ליטרים של מים, ומי שרוצה להתרחץ צריך לעשות את זה מעל גיגית ולאגור את מי הרחצה המלוכלכים לשימוש חוזר. כנ"ל לגבי הכלים והכביסה. יש לשטוף אותם בקערה או בגיגית ואחר כך להשתמש במים במכל ההדחה, בשירותים. נשמע קיצוני? זו הייתה מציאות החיים בירושלים במרץ 48, אחרי שהלגיון הערבי פירק קטע מצינור המים לירושלים באזור לטרון, ובכך למעשה ניתק את ירושלים מצינור החיים שלה. בממשלה חששו שאם לא יימצא פתרון, בורות המים יתרוקנו בתוך מספר שבועות והעיר תיפול. אבל מה עושים? בגלל הגובה שלה, ירושלים נמצאת מאות מטרים מעל מי התהום ולא ניתן לחצוב בבארות. מכיוון שהיא נמצאת ליד קו פרשת המים, מי הגשם שיורדים בה לא מחלחלים, אלא ניגרים ממנה לצדדים, ואין בה כמעט מעיינות שאפשר לשאוב מהם מים. הפתרון היחיד הוא לספק לה מים מרחוק. אבל איך עושים את זה בעיצומה של מלחמה, שבה גם תשתיות אזרחיות הן מטרות? לשמחה בלס הייתה התשובה. שמחה בלס נולד ב-1897 בפולין, וכבר בגיל צעיר מצא את ייעודו, להיות מהנדס בארץ ישראל. הוא הגיע לתל אביב ב-1930, ואף שבהכשרה שלו היה מהנדס מכונות, הוא הבין שצו השעה הוא לדאוג להספקת מים ביישוב העברי, ועבר לתכנן מפעלי מים. ב-1937 פנה אליו מנהיג ציוני צעיר בשם לוי שקולניק, לימים לוי אשכול, וביקש ממנו להיות המהנדס הראשי של חברת המים הלאומית שאותה הוא מתכנן להקים. מקורות. בלס החל לתכנן את מפעלי המים שאפשרו את התפשטות ההתיישבות היהודית ואת הגדלת שטחה של המדינה בתוכנית החלוקה. עכשיו, כשירושלים בצרות, התבקש בלס למצוא פתרון אחר לחיבורה מחדש של העיר להספקת מים. הפתרון שלו היה בנייה של קו עוקף לטרון לאורך דרך בורמה, מתחנת השאיבה בקיבוץ חולדה אל תחנת המים בשער הגיא שהייתה מחוברת לבירה. התוכנית שלו התקבלה מיד ובן גוריון העניק לה את השם מבצע השילוח, שם שהתכתב עם נקבת המים שחצב חזקיהו המלך בימי בית ראשון כדי להזרים מים לירושלים. צינורות כבר היו. בלס הזמין אותה מארצות הברית על חשבונו מבעוד מועד בהנחה שיהיה בהם שימוש. אבל במשך ימים הבנייה התעכבה כיוון שניטש ויכוח מי אמור לשלם על הצינורות, משרד האוצר, עיריית ירושלים או חברת מקורות. השעון תקתק ובסופו של דבר משרד האוצר הסכים לשלם. האתגר הגדול היה להניח צינורות בין חולדה לשער הגיא בתוך חודש ואותחת אש. 250 פועלים ומתנדבים גויסו למשימה, וב-1 ביולי 1948 התחילו העבודות. ב-28 ביולי, לאחר 28 ימי עבודה, זרמו מים אל בריכת המים המיובשת של ירושלים. מספרים שבאותו הרגע מהנדס העיר פרץ בבכי. נפילת ירושלים נמנעה ברגע האחרון. שבועיים לאחר מכן, ב-12 באוגוסט, השמידו כוחות הלגיון לתחנת השאיבה בלטרון, ובכך מנעו כל אפשרות להפעיל מחדש את הקו הישן. עד שנות ה-50, כל אספקת המים של ירושלים נסמכה באופן מלא על קו החירום של בלס. אחרי שהסתיימה המלחמה, המשיך בלס לתכנן את משק המים הישראלי. הוא יזם את המוביל הארצי ומפעלי המים שהקים הזרימו מים לאילת. בנוסף, המציא בלס את הטפטפת שהביאה לחקלאות הישראלית תהילת עולם. לא בכדי הוא מכונה מתכנן המים של ישראל, אבל לא פחות מכך, הוא גם האיש שהציל את ירושלים ממוות בצמא.